ובכלל, כל נושא האבחונים הפך להיות תעשייה להקלות בבגרות. אני לא מדבר על הערכת זמן הבחינה, זה בכלל, זה כבר 100%, אני מדבר כבר על הקראה וכו'. מה שאנחנו מתחילים, זו תוכנית 4-שנתית, שאנחנו השנה מיישמים את השלב הראשון, ותוך 4 שנים נגיע ל-100% כיסוי במדינת ישראל, והשקעה כרגע של 75 מיליון שקלים. אנחנו אומרים עד כאן, כל האבחונים אנחנו נבצע. אז אני רוצה להסביר איך זה יעבור. חטיבת ביניים, ילד הוא מועמד לאבחון, אין יותר לשלוח החוצה, אנחנו מתחילים כרגע ב-77 חטיבות ביניים, ב-15 רשויות, אבל אמרתי, תוך 4 שנים נכסה את כל מערכת החינוך. אז מי שזה עוד לא אצלו, שנה הבאה או שנה אחרונה. אתם תשלחו למערכת החינוך, מי שזקוק לאבחון, אנחנו נאבחן באמת, והאבחונים יהיו אבחוני אמת. כי לנו אין אינטרס לכאן או לכאן, יש לנו אינטרס לדעת מה המצב. ובכיתה ז' הילד יאובחן, אנחנו נתעלם מאבחונים חיצוניים, מקסימום נתייחס לאבחון חיצוני, הוא ייתן לנו את הטריגר לבצע אבחון, אבל לא נקבל אותו כפי שהוא. ואז, זה גם מוריד מכם, מנהלים, את כל העומס הזה. אין, זה משרד החינוך. זה נבדקתם על ידי מומחים, והוא יבחן שיש או אין ליקוי. ואז לפי זה יהיו התאמות.